היי לכולם, אני מאיה קרמר ואני הולכת להדגים לכם את נשימת ה-ה. אז לעמוד או לשבת, אבל שרגליים יהיו במקביל אחד לשנייה, ואנחנו נכניס אוויר, להביא את הידיים למעלה, להפריד בין האצבעות, לקחת שאיפה, ובנשיפה להוריד את הידיים למטה ולעשות אגרוף. ה. בואו נעשה כמה תרגולים ביחד. להכניס אוויר. ה.